חזק וברוך לרב אוהב ציון. קהל קדוש ונכבד, אנחנו נפתח בעניינים הקשורים לכשרות. היום נדבר על כשרות התאנים, עכשיו זה העונה. מה קורה לגבי תאנים טריות, מה קורה לגבי תאנים יבשות. תודה רבה, השם ישמור אותך. רבותיי, עץ התאנה כבר מוזכר בתורה מזמן אדם הראשון. בגן עדן יש אומרים שהפרי התאנה הביאו המרגלים לאחר שטרו את הארץ. פירות שנשתפחה בהם ארץ ישראל, פירות התאנים. חזקיהו מסופר שהוא ריפא את עצמו ממחלת שכין על ידי התאנים. דרך אגב, גם היום הרופאים אומרים, הרופאים הטבעונים, שטוב ליבלות החלב של התאנים שיש בעץ. שמשמור אותך, תודה רבה. כן. אומר הרמב״ם, אם כבר אנחנו מדברים על תאנים, אז לא נמנע טוב. אומר הרמב״ם, אדם שסובל לא עליכם, לא עלינו, מקשיי עיכול, רוצה ש... איך אומרים? משלשל טבעי זה התאנים. התאנה היא עשירה בחלבון. הרופאים יודעים שיש בזה הרבה סידן, ברזל, אנשים שסובלים לא עליכם מאנמיה, מחוסר דם. האם אפשר לאכול את התאנים הטריות שיש בשווקים או לא? בואו נעשה סדר אחת ולתמיד. צריך לדעת שהתאנה מוחזקת ברמה גבוהה בחרקים, בנגיעות גבוהה, לא מיעוט המצוי, אלא בדוק שיש שם נגיעות גבוהה. זה אומר שמהתורה אני חייב לבדוק לפני שאני אוכל. חיוב הבדיקה היא ממש מהתורה. המזיק העיקרי של התאנים זה זבוב הפירות. מה זה זבוב הפירות? פעם דיברנו על זה, זה אותו זבוב על ידי נעיצה בפרי, והוא עושה את זה הרבה לעץ התאנה, לתאנים. אולי זה רך בשבילו, אולי זה לא יודע למה. הוא מטיל שם ביצים. אין סימן חיצוני. זה לא כמו הזיתים שאמרנו, שמי שרוצה לאכול זיתים, שיסתכל לפעמים מבחוץ, יש סימנים. זה כמו בהרבה פירות, יש סימנים חיצוניים. בתאנה אין סימן חיצוני, ואתה לא יכול לדעת. כדי לאכול אותו, אתה חייב לפתוח ולבדוק, כפי שעוד מעט נסביר. עיקר הנגיעות בתאנים מצוי בגינות פרטיות. למה? גינות פרטיות אין לנו ריסוס, אין הדברה, מצוי שם הרבה הרבה יותר חרקים. בפיקוח, ברגע שאני קונה מהשוק, זה מגדלים למטרת מסחר, שם הרבה יותר נקי. זה גם הלא נקיים, אלה שהם, יש בהם את אותו זבוב הפירות, זה נושר, התאנים נושרות לפני ההבשלה שלו, ובדרך כלל זה כבר לא מגיע לשוק אפילו. לכן מה שקונים בשווקים, אם אני כבר אוכל תאנה, כפי שעוד מעט נסביר איך, לאכול תאנה שקנית בשוק, שגידלו אותו למטרת מסחר. אבל אם אתה מתארח אצל הסבתא שלך ויש לה עץ תאנים, ואתה רוצה לאכול, לא, לא, לא. אלא אם כן, נעשה כפי שעכשיו נגיד. קודם כל צריך לדעת ולא לזלזל, יש הרבה אנשים שנמנעים מלאכול תאנים. קדוש יאמר להם. ולמה? כי הוא אומר, תשמע, הראייה שלי היא לא 7-7, וזה נגוע כמו שאמרנו מאוד, ואני פוחד להיכשל, אני לא אוכל תאנים. בסדר גמור, כל הכבוד. יבוא אדם ויגיד, תקשיב, אני הראייה שלי מצוינת, אני רוצה לאכול תאנה. אני יכול להגיד לו אסור? לא. אבל חייבים ראשית כל לשטוף את התאנה חיצונית. למה? לפעמים יש קנימות כמו בלימון, ופה אתה אוכל את הכל, כולל הקליפה. זה לא כמו לימון שאתה אוכל את הקליפה, שאתה לא אוכל את הקליפה. לכן יש קנימות על התאנה, לשטוף את זה בצורה טובה. לפעמים רואים צבע חום, לגרד את זה, או ממש להוריד את זה, לקלוף את זה. בפנים, בתוך התאנה, מי שמכיר, כולנו מכירים, התאנה מורכבת, יש בפנים הרבה הרבה נימים לבנים. נימים לבנים, הרימות, החרקים מסתתרים ביניהם,
וצבען, הצבע שלהם דומה לאותן ממש הנימים של התאנה. קשה מאוד להבחין, קשה מאוד, אלא אם כן אתה עומד, מסתכל לאט לאט ורואה שאין תזוזה. אם אתה רוצה לאכול את התאנה, צריך לחצות את התאנה לשניים, לקפל אותה החוצה, לקפל את התאנה החוצה, לקחת מים מהברז, לא מים חמים, לא מים קרים, מים רגילים מהברז. אתה לוקח קערה, משהו שקוף, את התאנה אתה מכניס בתוך המים, כן? ואנחנו, אבל עוד הפעם, שאני שם את התאנה חצויה בתוך המים, להכניס אותו בצורה כזאת שהחצוי ייכנס לתוכו, לא לשים אותו הפוך שהוא יצוף לי למעלה, אז לא עשינו כלום. צריך שהתאנה, לאחר שפתחתי אותה, היא נכנסת פנימה. החלק הבשר של התאנה נוגע במים בפנים, לשים אותו הפוך. אנחנו צריכים לפתוח את התאנה בצורה כזאת שהנימים שנמצאים בתוכו, הבשר של התאנה, ייפרדו אחד מהשני. במידה וזה נקי, יכול להיות מאוד, זה נקי. אין, אני מסתכל בתחתית של הכוס, אתם תראו שם הרבה נימים, לא זה בהכרח חרקים, לא בהכרח שזה חרקים. אתם תראו לבנים. תסתכל, האם אתה רואה תזוזה, האם אתה רואה חרקים, החרק עצמו יש לו בראש יותר כהה, אתה תראה את החרקים. תסתכל בצורה טובה, אין לך בעיה. לאחר בודקים בנפרד תאנה תאנה, אני לא יכול לבדוק תאנה אחת ולהגיד הנה חלס, כל הקילו תאנים שקניתי בשוק בסדר. לא, אתה רוצה כל תאנה תבדוק בצורה כפי שאמרנו, מכניס בתוך המים ובודק. והיה ומצאת שזה נקי, זה באמת נקי, התאנה נקייה, אין שום בעיה, כל תאנה לבדוק בצורה הזאת. לפעמים בתוך התאנה יש אזור כהה או יבש, זה לא בהכרח נגוע, זה בסדר. מה שאני רוצה לומר, אם מצאנו רימות בתוך התאנה, זה אומר שאותה קנייה יכול להיות שזה מאותו עץ, מאותו גידול, נגועים. אני פעם שאלתי את הרב ויה, שהוא מתמחה בתולעים, שאלתי אותו, כבוד הרב, יש לי תאנים. מהעץ פרטי, גינה פרטית, שאמרנו שזה יותר בעיה. הוא ענה לי, יש עצים נגועים, יש עצים לא נגועים. אז אני אומר, אם קנית מהשוק, ובדרך כלל זה מאותו מקום, כל אותו קילו שקנית, ונמצא נקי, בדרך כלל זה נקי, אבל לבדוק תאנה תאנה, ממש ככה, לא להתעצל. אדם שיודע שהראייה שלו, וזה לא נעים לומר, ודיברנו על זה לא פעם, הראייה שלו לא מי יודע מה בלשון המעטה, או של אשתו, מכילה, אל תאכל. אל תאכל, זה ספק דאורייתא. זה לא מיעוט המצוי, זה ודאי נגוע. ולכן אל תאכל. או תיקח מישהו שאמין, יודע, מבין, שהוא יבדוק עבורך. אני יודע שהתאנה כפי שפתחנו היא בריאה, נכון, אבל לא בכל מחיר. לא בכל מחיר. עכשיו, התאנים המיובשות, הגרוגרת, מה שנקרא, מוחזקת מאוד נגועה, הרבה יותר גרוע מהתאנים הטריות. בשנת תשנ"ט פורסם באחד העיתונים על ידי המהנדס מזון ראשי של משרד הבריאות, אז קראו לו דניאל רייכמן, אני אקריא לכם את הלשון שלו, הפירות שנבדקו, מדבר על תאנים יבשות, מיובשות, הגרוגורות, הפירות שנבדקו לא ראויים למאכל אדם, שימו לב למה, מחמת ריבוי החרקים שמצוי בהם, אותם תאנים מיובשות לא לגעת. למה זה יותר גרוע? הרי אתה אומר שאת הטריות עוד אפשר לאכול, פשוט מאוד. היחסון שלהם לפעמים מגיע כמעט לשנה מאחסנים אותם. זה חודשים רבים, יש חוץ מהתאנה, חוץ מהחרקים שאמרנו שהם דומים, יש פה עוד חרקים, מזיקי מחסן, הקריות שמגיעים לשם וזה בעיה. עוד דבר, המיובשות הן מצומקות.
וכדי להסתכל צריך לפתוח את הכפלים, לשטוף טוב, לכן אני אומר צריך זהירות. גם יותר מזה, במצומקות, במיובשות, יש גרגירים. זה דומה מאוד לחרק, ולכן, חברים, בואו, תעזוב את זה. אם כבר בתקופה כמו של עכשיו, טעמים טריות, אבל לבדוק את זה אפשר. הרבה פעמים מבחוץ יש אבקה לבנה. מה זה אבקה לבנה הזאת? זה לא חרקים, זה לא ריסוס, זה סוכר שמופרש מן התאנה. ואתה רוצה לדעת כמה ייפשו אותו, כמה זמן, אם יש הרבה לבן, זה היחסון שלו זמן רב. ואם יש בקושי, אז בסדר גמור. ולכן אם אתה רואה תאנים מיובשות, שהם מבחוץ אין אבקה לבנה, אפשר לראות את זה. אם אתה בודק בצורה טובה, פותח, מסתכל, יש שם איזה שחור כאפשר. אבל מי ששואל אותנו, כדאי להימנע מזה. אבל שוב פעם, מי שרוצה, יש לו על מה שיסמוך. עכשיו, אם אנחנו מדברים על תאנים, יש ריבות תאנים, קונפיטורות של תאנים. שם יש לי בעיה, היות ויש חתיכות פרי, מכיל 40-50 אחוז פרי, מי בדק? מי ראה? מי היה? כמו קונפיטורות, ריבות של תותים. אם זה לא כשרות גבוהה, אל תקנה. ואני אומר לכם שאתם לא תמצאו כשרות גבוהה. אלא אם כן, עדה חרדית, אבל לא מכיל פרי. הכל סוכר וצבעי מאכל. זה אתם תמצאו. איך? הרבה פעמים בריבות, לא מדבר על המסונן כמו דבש, לא. אני מדבר על הקונפיטורות שיש בו חתיכות פרי, ממש. וחרק יכול להסתתר שם, ומצאו שם הרבה חרקים. גם בריבות תאנים, אם אין לך כשרות גבוהה, ובדץ שלוקח אחריות על החרקים, כתוב על זה, נבדק מחרקים, אל תשתמש, אל תשתמש. כן, מיובשים. לא שמים קמח, נשמע, זה לא קמח, זה הסוכר של התאנה. זה לא קמח, זה סוכר של... נשמה טובה, צדיק, זה הסוכר של התאנה. לא, זה סוכר של התאנה. אבל לא לאכול את זה, תשמע לי עצה טובה. לוקח לו כמעט שנה עד שהוא מגיע מטורקיה, ועד ששם ייפשו אותו, ועד שהגיע לפה, יש מזיקי מחסן. כל דבר שאתה משרה אותו הרבה זמן, שם אותו במחסן, מגיעים תולעים אחרים, לא אלה של הפרי. לכן, אם כבר אוכלים, לאכול את התאנים הטריות, כפי שאמרנו, צורה לבדיקה. אדם שואל האם מצוי, מה אתה שואל? מעדנים בטעם תות, פרילי, פרילי עם תות, חתיכות של תות. אנחנו היינו בתנובה, הרב וייטמן, בסיור, והוא הראה לנו שיש גם בדץ עדה החרדית. הוא הראה לנו שאותם חתיכות, שביבי תות, ממש חתיכות קטנות, עוברים שטיפות חזקות מאוד, וכל 10 דקות רבע שעה עושים מדגם שזה נקי מחרקים, ורק אז מאשרים את זה. אז זה בסדר. אבל אני רוצה לראות בדץ עם... קיצור, אם אתה קונה, תקנה בדץ טוב. 10 דקות רבע שעה, ממש, מאותם תותים. ששמים באפרילי, אנחנו היינו, כן, כן, לא, אנשים עומדים על זה, זה נקרא, הרב שמעון, זה מייחל שנקרא ג'קוזי, יש לו שטיפי זרמי מים חזקים, זה שוטף את זה בצורה טובה, ואני, עדה חרדית, אני סומך, הרב אוהב ציון, זה לא ג'קוזי שאפשר להיכנס, זה אך ורק לפירות. טוב. האם מצוי איסור אורלה בתאנים? התשובה היא לא מצוי. ולכן אם אני קונה בשוק מחנה יהודה, כן צריך לקנות עם תעודת כשרות, בגלל התרומות ומעשרות. מה עם אורלה? אנחנו סומכים בזה על דעת הרב עובדיה עליו השלום, שרוב פירות לא אורלה. יש משקה של הבוכרים שנקרא בוכה. זה משקה אלכוהול, ממה עושים אותו? מתאנים. מותר לשתות אותו, זה לא קשור לתאנה, לבשר התאנה, זה רק מזקקים ומזה מוציאים את האלכוהול, כמו שעושים ערק עם הסוכר. ערק, פירוש שלו בערבית זהה, ערק זה זהה,
זה זהה, גם אותו דבר, המשקה האלכוהולי, הבוכה הזה, מתמרים, אין לי בעיה איתו, אבל עצה טובה, כל המשקאות החריפים, ודיברנו על זה פעם פה, לקנות עם כשרות, לקנות עם כשרות. אני יודע שהרבה פעמים בגלל היבור אין כשרות, הבוכה אין איתו בעיה, אבל אני לא יודע, לא רוצה להגיד את זה בצורה ברורה, למה? מחר מחרתיים יצא בוכה בטעמים, יגיד, הוא הרב אמר שבוכה אין בעיה, לכן להיצמד לכשרות זה דבר הכי טוב. אמרו לי שבבריטניה המוצרים שמגיעים משם בלי כשרות, היהדות המקומית לא שמים כשרות, ולמה? הסוחרים, כי יש אנטישמיות. אנטישמיות, אם הם רואים כשרות, הם יודעים שזה שייך ליהודים. אם זה שייך ליהודים, אז הם חלילה יכולים להתנכל או לעשות חרמות על אותו מפעל, ולכן הם לא רוצים בכלל. דבר אחרון שקשור לתאנים, יש היום כאלה שמזמינים דרך טלפון מגשי פירות, לכבוד שבת, ההוא רוצה לכבד את החבר שלו, את הזה, אז יש היום כאלה שעושים פירות חתוכים, אבטיח, מילון וכו וכו וכו, והם שולחים את זה, אתה אומר להם למי לשלוח את זה, לכבוד שבת קודש, בסדר. עכשיו, מי שיתבונן, אותם פירות חתוכים, על מה הם מונחים? מישהו ראה? על מה הם מונחים? על עלי תאנה. יש עלי תאנה. עלי תאנה זה העלי הכי גדול של הפירות. אין עלי יותר גדול. שבכלל, העלי הכי גדול זה עלי התאנה. זה ראינו את זה מחומש בראשית, שלקחו את זה לחסות בהם. אבל בכל אופן, עלי תאנה זה חייב לשטוף אותו בצורה טובה, כי יש בו גם כן את ה... ממש עם שפשוף, כי יש בו קנימות ויכול להיות בו חרקים. שאל אותי יהודי, הביאו לו מגש פירות. מה הכשרות? לא מופיע כשרות. מופיע איזה שם של חברה שמשווקת פירות עם טלפון. מתקשר אליהם, אומרים לו, תשמע, קנינו משוק מחנה יהודה את הפירות, זה מאוד חסכוני, קונים אבטיח אחד, מלון אחד, בקצת פירות, אולי אננס, אולי, עושים מזה 20 מגשים, ומוכרים לך את זה בכפל כפליים. זה אוהב ציון, אולי זה רעיון לפתוח. בכל אופן, הם משווקים את זה. הוא מתקשר אליהם, מה הכשרות? אין כשרות. מאיפה קניתם? משוק מחנה יהודה. הוא שואל אותי, האם אני יכול להאמין? ענה לי בעל העסק, האם אני יכול להאמין לו או לא? אני אגיד לכם את האמת, בעל עסק הוא לא נאמן. אלא אם כן, אתה יודע בו כאדם ירא שמיים. אמרתי לו, תתקשר, הרי ממי קיבלת את המשלוח? אתה יודע, נכון? תתקשר אליו ותשאל אותו, מאיפה שהזמנת, אתה מכיר אותו או לא? סיפר לי אברך מישיבת אור החיים, שזה הפרנסה שלהם, הוא גר בבית שמש, הוא ואשתו, אשתו למדה עיצוב פירות, והם משווקים את זה, ואין לו תעודת כשרות. הוא אומר, אבל מי שמכיר אותי סומך. אז אם באמת אני הזמנתי מאחד כזה, אז אני יכול לסמוך, אברך, בן תורה, ירא שמיים, אין לי בעיה. אבל אם המוכר הוא אדם חילוני, אם המוכר הוא אדם לא שומר שבת, תגידו לי למי אני יכול להאמין. כן, הוא קנה מהשוק, גם מהשוק יש תעודה, אין תעודה, מה הכשרות? אני לא סומך. והרבה פעמים כאלה חבר'ה שמים שם במגשים גם תותים. מי בדק את התותים? מי שטף את העלה של התאנה? לכן לא לרוץ ולסמוך על כאלה, אלא אם כן יש להם כשרות. בלי כשרות אנחנו לא קונים. והיה וקיבלת בדיעבד, אין לי את מי לשאול, יש לי פתרון. תפריש תרומות ומעשרות, קיבלת שם אבטיח, תוריד חתיכה, שים בצד. קיבלת מלון, תחתוך, שים בצד. כל אננס בדרך כלל לא גדל בארץ, רוב. ולא משנה, זה פירות טרופים. אבל לא משנה, רוב הפירות תחתוך ותפריש מזה תרומות ומעשרות בלי ברכה, יצאת ידי חובה. אבל אני אומר שוב, צריך זהירות בדבר הזה. האבטיח שקיבלת את האבון, אני רואה. כן. לא שומע אותך, ב... פרוזנט, כן. שייקים. האם אפשר או לא? שאלה שאנחנו נשאלים כמעט מדי יום.
אפשר. התשובה היא שאפשר, היות בזה תחון, שייקים שעושים עם תותים, זה עובר תחינה, גם אם היה בו חרקים ומסתמה, היה פירות קפואים, פטל וכל אלה, חתם סופר, כתוב על זה לתחינה בלבד, גם הרב רובין יש לו, היות ותוכנים את זה בצורה טובה, אפשר להקל ואפשר לסמוך. להפריש. אמת, זה אנשים חסידים. אני אגיד לכבודו רב שמעון, שאני חיתנתי את הבת לפני החופה, אני עמד שם, הוא למד בישיבה של חסידים ואנשי מעשה, חבר'ה שמקפידים על קלה כבחמורה, גם חוץ ממים ומלח הם מעשרים הכל. הוא לקח, אמר לי, אני יכול לעשר? אמרתי לו, לא תעשר. לקח את הבקבוק שהולכים לערוך חופה בכשרות, כשרות בדץ, הלך לצד, שפך, אמר, הרי זה מעשר. זכותו תגן עליי ועליך ועל כולנו. טוב. כן. לפתוח. אמרנו עכשיו, איפה היית נשמה? לפתוח את התאנה, לחצות אותו, להכניס בתוך המים ולהסתכל בתחתית. מים. מים מהברז מספיק. מוריי ורבותיי, אנחנו נמצאים בחודש אלול, חודש הרחמים והסליחות. השבוע, לאחר שיעור שהיה לנו באור יהודה, ניגשה אליי גברת שהייתה הרבה זמן במעון לנשים מוכות, שלא תדעו. המעון לנשים מוכות, היא הייתה שם יחד עם הילדים, כי היא התחתנה עם בעל מכה, בעל שעושה להם את המוות כפשוטו. היא עברה חיי נישואים קשים, עברה גירושין ממנו, היא ניגשה אליי לאחר השיעור באור יהודה, כפי שאמרתי, והיא אומרת לי, הרב, תברך אותי שאני אמצא גבר שיואב את הילדים שלי. מי אני, מה אני, ובירחנו. כל הדרך חשבתי על זה, מאור יהודה לירושלים. היא לא ביקשה שמישהו יברך אותה, שנברך אותה שגבר יואב אותה. היא לא ביקשה על עצמה, היא ביקשה על הילדים שלה. אמרתי, ריבונו של עולם, להבדיל אותו רעיון, ריבונו של עולם אומר, אני לא רוצה שתאהב אותי. אני לא מחפש, אני מחפש מישהו שיואב את הילדים שלי. מורה ורבותיי, אחת המידות שמרבה אהבת ישראל, אהבה ואחווה בבית, במשפחה, בבית הכנסת, זה דבר אחד. מהו הדבר? לדון לכף זכות. אם אתה דן את חברך, את אשתך, את הגבאי, את הבן משפחה, את החבר, לכף זכות, ועוד רגע נסביר מה זה, דע לך שאתה מרבה אהבה ואחווה, וזה הקדוש ברוך הוא רוצה. אנחנו בימים הללו אומרים סליחות, צועקים, מבקשים. מה אנחנו מבקשים בסליחות? רחמנא זכוון חפש לן. מה זה זכוון חפש לן? ריבונו של עולם, עשינו דברים לא בסדר, אבל תחפש לנו איזה זכות, איזה משהו. למה? כי אותו מקטרג שבא ומקטרג עלינו שלא יבוא ולא יהיה. איך הקדוש ברוך הוא יכול לסתום לו את הפה, חתום וסתום פה שטן? איך? אחד מהדברים, כפי שעוד מעט נראה, על ידי לימוד זכות. הוא לא התכוון. הוא השתלט עליו יצרו, הוא לא שם לב, זה היה בלי כוונה וכו וכו. זכוון חפש לן, אומר הקדוש ברוך הוא, אין בעיה, אני אחפש לך זכויות, אבל מידה כנגד מידה. אם אתה מחפש על חבר שלך זכות, אם אתה דן אותו לקו זכות, עוד מעט נראה, אומר הקדוש ברוך הוא, אני מבטיח לך שגם אני ידון אותך לקו זכות. אנחנו אומרים בסליחות רחמנה, חשוב עלן תבבן. מה זה חשוב עלן תבבן? תחשוב טוב. ברגע שאני רואה חבר שעשה לי משהו לא בסדר, אבל אני חושב עליו טוב, אני אומר, הוא לא התכוון. אולי באמת מסכן, הוא לחוץ. אולי הוא... אומר הקדוש ברוך הוא, אני אחשוב עליך תבבן. זוכרנו בזיכרון טוב מלפניך. כל הדברים הללו, מי שיתבונן בסליחות. זה תלוי בנו.
פרשת השבוע ושפטו את העם משפט צדק. אומר המדרש, יהיו מתין ומלמדים זכות לפני הקדוש ברוך הוא. אומר הקדוש ברוך הוא, תלמד זכויות על הבנים שלי, על הילדים שלי, אני אלמד עליך. איזה אבא לא רוצה לשמוע שאומרים לו, הבן שלך, כל הכבוד, איזה בן יש לך, איזה בנים, משבחים אותו. כמה אבא או אמא שונאים לשמוע, הילד שלך, הבן שלך, דברים לא טובים. ברגע שאני דן לכף זכות, אני אומר, ריבונו של עולם, אני מבטר, הוא לא התכוון. אבל תראה איך הוא, הוא לא התכוון, לך תדע מה עבר עליו במשך היום. אנשים, תדעו לכם, יוצא לי לא מעט להשתכשך עם אנשים, אנשים עם בעיות, בעיות שלא נדע. לפעמים אתה לא מבין מה עובר על הבן אדם, הוא נראה לך שמח ומאושר. מה עובר עליו? תעזוב אותו, תניח לו. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מבטיח לך. גם אם יבואו חלילה שלא יבואו מקטרגים לפניי ביום הדין, אם אנחנו עכשיו בחודש הזה, כבר פחות מחודש, אנחנו נתחזק בללמד זכות. הקדוש ברוך הוא ילמד עלינו זכות, אנחנו באים מסודרים לראש השנה. אומר המדרש, אם ראית אדם שמדבר טוב על חברו, אף מלאכי השרת מדברים עליו טוב. ואם ראית אדם שמדבר רע, אף מלאכי השרת מדברים עליו רע. אתה אומר, זה גנב, זה גזלן, זה כזה. גם מדברים עליך אותו דבר, חלילה. אין מי שלמד עליך זכות. מורי ורבותיי, כמה אנחנו צריכים ביום הדין, מה יהיה לפני הקדוש ברוך הוא? מסנגרים. אומר השלה הקדוש, וכבר נודע פעולה שהוא עושה לאותו למטה, מתעורר לאומתו למעלה. ומי שיש בו מידה זו, אז אפילו נרשמים עליו למעלה כמה אבונות שעשה. באים מליצה ופרקליטי יושר, ודנין הדבר לכף זכות, שימו לב, ואין כוח למקטרג לקטרג. אנחנו בראש השנה נעמדים, מה מבקשים? חיים טובים וכולי, והוא רוצה לשדך את הילדים שלו, וזה רוצה פרנסה, והוא רוצה בריאות, כל אחד רוצה משהו. אבל זה תלוי בנו, זה תלוי בנו. אם אנחנו נסתכל חיובי, אז ממילא הקדוש ברוך הוא יקבל את מה שאנחנו מבקשים. למה? כי הוא לא יקבל את מה שאותם מסתינים מבקשים, את אותם מקטרגים, הוא לא ישמע אותם. כתוב בגמרא, אמרו על הפסוק, גמרא מסכת קידושין, אמרו צדיק כי טוב, כי פרי מעלליהם יאכלו. כולכם יודעים את הגמרא, שואל את הגמרא, וכי יש צדיק טוב ויש צדיק לא טוב? אומרת הגמרא, טוב לשמיים ולבריות זה טוב, אבל טוב לשמיים ולא לבריות זה צדיק לא טוב. שואל הרב בן ישחי ובן יהוידע על הגמרא בקידושין, הוא אומר, מה, אני לא מבין, אז הוא נקרא צדיק? אתה אומר שהוא רע לבריות ואתה קורא לו צדיק? הוא אומר, לא חלילה שהוא עושה רע לבריות. מה הכוונה רע לבריות? אומר הרב בן ישחי שאותו צדיק לא יודע ללמד זכות. ותדעו לכם, אדם שמלמד זכות על החבר שלו, רק ככה הוא יכול להגיע מסודר לראש השנה. למה? אומר המדרש על הפסוק, לא הביט אבן ביעקב ולא ראה עמל בישראל. מתי הקדוש ברוך הוא לא רואה את האבונות בישראל? מתי? מתי שהוא דן לכף זכות. אתה דן את חבר שלך, אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא רואה עליך שום דבר רע, רק דברים טובים. אם רק דברים טובים, אז אני יכול לבקש בריאות, פרנסה, הכל. הכל תבקש. אומר המסילת ישרים, הנהגת הקדוש ברוך הוא עם האדם, מידה כנגד מידה. אם אתה מלמד זכות, ותדעו לכם, אדם שרגיל ולהתחיל עם זה בבית, אתה לפעמים נכנס הביתה, מציק לך למה ולמה ולמה. תלמד זכות, בטח בלי כוונה. כל השלום בית שלך יהיה אחרת.
אדם שהוא ביקורתי, אדם שהוא כל דבר. מסכנה אשתו, מסכנים הילדים. אותו דבר האישה גם כן. לפעמים הבעל, תלמדי זכות, הוא הגיע עייף, עייף ויגע מהדרך ויראה אלוקים. נו, עקף מישהו. הסתבך שמו. טוב, טוב, בזכותך זה ערבי. מורי ורבותיי, ראיתי ברבי נחמן מברסלב בספר המידות ערך ממון, אדם שרוצה פרנסה בשפע, כותב הרב מברסלב, מזונותיו של אדם נתמעט כשאין דן את חברו לקו זכות. זאת אומרת, לא רק שאני מפסיד, שבשמיים לא דנים אותי, גם הפרנסה מתמעטת. למה? תדון לקו זכות. לעניות דעתי זה מפורט. איפה? אומר הירושלמי. אנחנו אומרים על המשפט הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא. מה זה לאכול פירותה בעולם הזה? פרנסה, ברכה, ברכה. אומר הירושלמי, איזה דברים? ועדן את חברו לקו זכות. אתה רוצה לאכול פירותם בעולם הזה? תדון לקו זכות. מסכן, אבל הוא לא החזיר לי את הכסף. הסתבך, קורא, מעט השם, עזוב אותו. תעזוב, תניח לו. אומר, ראיתי יש ספר של הרב ארוש, של שלום בית, אבל הוא מביא את הרב צבי הירש, אחד החכמי אשכנז, הבדן את כל האדם לקו זכות, כי הוא מידה מעולה ויקרה, שימו לב, מונעת קטטה ומריבה ונותנת שלום בבית, וגורם שמן השמיים ידונו אותו לקו זכות. אתה דן את אשתך, אשתך דנה את בעלה, את הילד, לקו זכות. תעזוב אותו, הוא לא, הוא עייף, יגע וכו'. אומר לך, זה מביא שלום בית, שלום בית. לעניות דעתי זה רש"י מפורש, רש"י במסכת שבת על המעשה המפורסם, מה הוא שהיה בגליל וכו'. אומר רש"י, אדן את חברו לקו זכות בכלל הבאת שלום, דמתוך שהוא מכריעו לזכות, ואמר, לא חטא לי בזה, אנוס, הוא היה אנוס, או לטובה התכוון, יש שלום ביניהם. אני אומר לכם שוב, בבית כשיש אווירה לא נעימה, אדם שהוא ביקורתי, אישה שהיא ביקורתית, זה הורס את הכל, הכל, הכל. ואם אנחנו רוצים להיכנס לראש השנה בעזרת השם, אנחנו צריכים דבר אחד לדעת, לדון לקו זכות. כמה זה חשוב, כמה זה נותן לנו לצאת זכאים בדין. יש לנו פסוק מפחיד בפרשת השבוע שלנו. כתוב בתורה, בפרשה אנחנו קוראים, כי יפלה ממך דבר למשפט, בין דם לדם, בין דין לדין, ובנגע לנגע. יש מדרש, אומר, מה זה בין דם לדם? הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, ושפך את דמו, וכיסהו באפר. אז שואל המדרש, למה כתוב, דמם נשפך כמים סביבות ירושלים? ריבונו של עולם, האם יש לך הבדל בין דם לדם? בין דין לדין. כתוב שאותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד. ומה כתוב בנביא? והנה הם נשחטים. מי? אבות על בנים, אמאות על הילדים. אז אומר המדרש, שואלים את הקדוש ברוך הוא, למה אתה מפלה בין דם לדם, בין דין לדין, בין נגע לנגע? אמרת שכהן צריך לבוא, לפנות את הבית, לראות, והנה בזמן בית המקדש נחרב הבית, בלי לפנות, על כל התחולה נשרף בית המקדש. אתם יודעים מה עונה על הקדוש ברוך הוא? בפרשה, דברי ריבות בשעריך. אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא, כלום, יש שלום בעולם? הואיל ואין שלום, אין כלום. אומר הקדוש ברוך הוא, הכל יש אצלי הבדל בין דם לדם, בין דין לדין. אבל תדעו לכם, כל זה רק כשיש שלום, יש אחווה, יש אהבה.
הרבה פעמים שימו לב לא עלינו שלא נדע, בני זוג שיש ביניהם מריבות, יש אסונות, אין ברכה. תבדקו את זה. הרבה. בני זוג שהם חיים באהבה ואחווה אמיתית, יש ברכה במה שיש, גם אם הם לא מסתכרים הרבה. יש שלום, לא עלינו, שומעים כל כך הרבה אסונות. והרבה פעמים אתה שואל, ריבונו של עולם, למה? זה כתוב בתורה, כי יפלא ממך דבר, אתה לא מבין למה. זה מסכן צדיק, מה עשה? תינוק הזה, הילד, וכולי. דברי ריבות בשעריך. האם אתם ביניכם יש אהבה? יש אחווה? אז הוא קם ונעמד וצעק סליחות בארבע בבוקר. אבל יש שלום, הוא בשלום עם המשפחה, הוא בשלום עם האנשים בבית הכנסת. שמע אותי איזה גבאי, אני חייב לומר, רב שמעון, אתה שומע? הוא אומר לי, הזכרת גבאי, ואתה לא יודע מה אני מרגיש. אתה אומר, מה אתה מרגיש? הוא אומר, אני כבר שנים גבאי, כל תלונה שיש לאנשים, למי באים? לגבאי. הוא אומר, כשיש להם מזגן והכל טוב, אף אחד לא בא להגיד תודה. כשיש שתייה, אף אחד לא בא להגיד תודה. כשהכל טוב, אין תודה. כשמשהו חסר, אוכלים את הראש שלו. למה? הוא שאל אותי. אמרתי לו, זה תיקון, זה תיקון שלך. אבל אמיתי, אמיתי, שאתם שואלים אותי, זה כפיות טובה. אחד שלא יודע להגיד תודה, זה כפיות טובה. אז הנה, לא, פה הגבאים, כולם אומרים להם תודה. כן, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. מורי ורבותיי, זה גם אחד כזה, הוא גם בבית כזה. אחד שהוא יודע לבוא לגבאי, למה ולמה? אני אומר לכם, אין לו שלום בית. גם בבית הוא ביקורתי, ואומר לאשתו, למה זה לא חם, ולמה זה ככה, ולמה זה בלי מלח, והוא בלי סוכר. זה חוצפה, זה כפיות טובה, זה חוסר הכרת הטוב. אבל כשהכל בסדר, הוא לא אומר כלום, הוא שותק. פעם איזו אישה אחת אמרה לי, כשבעלי לא אומר כלום, אני יודעת שהאוכל בסדר. זה כל כך לא יפה. אישה שהיא מבשלת, אומר הרמב״ם, זה הובא באיגרת של החזון איש, היא כל הזמן חושבת על מי? על בעלה. היא חושבת עליך. מה איתך? האם אתה חושב עליה? לפעמים אתה רואה שהאישה פתאום יוצאת מהכלים. כשאתה יוצא מהבית ואלישך תשוקתך, כתוב מפורש בתורה, תראה לה שאתה עדיין, גם אם אתה בעבודה, גם אם אתה בלימודים, בשיעורי תורה, תמצא זמן להראות לה, לקשר דקה, שתיים, לא יותר, שאתה חושב עליה, שאתה לא שכחת אותה. אבל אחרי שכאלה מסנן, את אשתו הוא מסנן, עכשיו לא אין לי זמן, אני בעבודה, מה היא לא מבינה שאני בעבודה? יא חביבי, שיצאת מהבית ואלישך תשוקתך. אתה רוצה שהיא תהיה מאושרת? אתה רוצה שהיא תרפה? שהיא תהיה שמחה, תיתן לה את היחס המגיע לה, אבל זה לא הנושא שלנו. בכל אופן, אומרת התורה, ואני אומר לכם שוב, הפסוק הזה זה פסוק מפחיד. אל תתפלא, אומרת התורה, אם חלילה קוראים דברים, דברי ריבות בשעריך. הרבה פעמים אתה אומר לבן אדם, תדון אותו לקו זכות את החבר שלך. הוא אומר, לא, אני אמיתי. כותבים בעלי המוסר, אדם שאומר, אני לא משקר, ולכן אני לא דן לקו זכות, שימו לב, אין זה כי אם רוע לב, שהקדוש ברוך הוא אומר לנו לדון לקו זכות. אני ראיתי איך פלוני עושה מעשה נבזה כביכול, איך אני יכול לדון אותו לקו זכות? אם אבא שלך, אם האדם הכי יקר לך היה עושה את המעשה הזה, מה היית אומר? לא, הוא צדיק, מה פתאום? אין מצב שהוא יעשה, אין מצב ש... היית דן אותו לקו זכות. יש כאלה דנים, ברוך הבא כבוד הרב, יש כאלה דנים לקו זכות, אבל לא עם כף, עם כפית, קצת, קצת, כן, לא, עם כף, תדון לקו זכות. אני אסיים בדברי המדרש, אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו,
כל מה שאתה יכול לשבח את ישראל, שבח. ולפארן, לפאר, פאר. אומר המדרש, מה שאתה יכול ללמד זכות. אז אני מסכם. אם אנחנו רוצים בעזרת השם להגיע לראש השנה, והזמן הולך ומתקצר, להגיע בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יקבל את התפילות שלנו. כי מי שמפריע לו לקבל את התפילות זה המסתינים, זה המקטרגים. אם אנחנו רוצים שהם יזוזו, דבר אחד, אדן את חברו לקו זכות, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אדון אותו לקו זכות ויחתום ויסתום כל פיות המקטרגים. יהי רצון שכולנו בעזרת השם נזכה לשנים טובות, בריאות ושלמות, אמן. תודה רבה. תודה רבה.